הרב בני לאו, שמואל ב', פרק ו'. סיום המלחמה עם פלישתים בפרק הקודם, פרק ה', מעמידה את דוד במציאות חדשה לגמרי. הוא מלך על כל שבטי ישראל, הוא יושב בירושלים, אין אויבים ממשיים מסביבו, ועכשיו דוד מתעורר לשלב הבא. פרק ו' הוא הפרק שבו דוד מחליט, משום מקום, להעלות את ארון ברית האלוהים, אל העיר החדשה שהוא בנה, להעלות את הארון לירושלים. אני רוצה להזכיר שאנחנו שנים רבות לא ראינו את ארון ברית האלוהים. אנחנו נפרדנו ממנו כבר בימי שמואל, בתחילתו, כשהארון נפל בשבי בידי הפלישתים, והארון התעמר בהם ועשה בהם שמות, פרק אחרי פרק בתחילת ספר שמואל א', עד שהם ויתרו עליו, והוא הגיע לבית שמש, וגם שמה הוא הלך בדרכו עד שהוא נכנס לבית אבינדב אשר בגבעה. הוא בעצם נמצא, הארון הזה, הוא נמצא באיזשהו מקום ספון, ואנחנו שנים, אני משער שכ-20 שנה, לא ראינו, לא שמענו, מאומה לארון. בינתיים התחוללו בישראל דברים גדולים. בינתיים התחוללה מלכות שאול, בינתיים היו מלחמות בארץ, בינתיים היו כל כך הרבה מהלכים ששמואל הנביא עשה, והכל ללא ארון ברית האלוהים. ודוד מחליט, כשיש לו כרגע את המלכות בידיו, הוא מחליט שהוא מייצר את התנועה להשבת הארון אל ירושלים. צריך להבין את התנועה הזאת היטב היטב. צריך להבין מה מניע את דוד כשהוא עושה את התנועה הזאת, שאף פעם לא עשו לפניו. כשדוד אוסף 30 אלף איש, זה הרבה מאוד, הולך מבעלי יהודה להעלות את הארון מבנימין לירושלים, עם עגלה חדשה מבית אבינדב. והם הולכים ומשחקים לפני השם עם, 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 עם הרבה כלי נגינה, פרושים, כינורות, נבלים, תופים, מנענעים, צלצלים, מאז חורבן שלא לא היה כדבר הזה. אנחנו צריכים להיזכר שהארון היה באיזו הקפאה עמוקה עמוקה. יש משכן בשילה, יש משכן אחרי זה בחורבן, הוא עובר לגבעון, לנוב ולגבעון. לעומת זאת, הארון בקריית תיארים רחוק מכל עין. ודוד מחליט שהגיעה השעה. דוד החליט שהגיעה השעה, כשאתה קורא את המקבילה בדברי הימים א', פרק י"ג, אתה שומע את דוד אומר בקולו, שהוא אומר, הגיעה השעה כי... השם אצלנו. הקדוש ברוך הוא התגלה עלינו לטובה, ואנחנו לא יכולים לעשות את הדבר הזה, לבנות ממלכה, כשארון האלוהים נעתק ממקומו. בלשון של בעל דברי הימים, כי לא דרשנו בימי שאול, הוא כאילו שם את האצבע על איזושהי תקלה. בימי שאול, שהייתה מדינה, הייתה ממלכה, היה צבא, היה כלכלה, היה הכל, ולא היה ארון ברית השם. אני רוצה לנסות לגעת בעדינות בשלב הזה, בדבר שיבוא הרבה יותר ביטוי בהמשך, על הצורך של דוד בארון ברית השם. כשיש מלך, השלטון בעצם משתרר על הכל. במיוחד כשדוד כבר הצליח למגר את כל אויביו מסביב, מי יכול לו? מבית כבר אין בכלל לבית שאול שום אחיזה. מחוץ, הפלישתים, האויב הגדול נמוג מפני דוד. עבר הירדן המזרחי התפוגג מפני דוד, ונראה אותו עוד בהמשך בכיבושים רחוקים יותר, שהוא ילך לארם וילך לאדום. דוד אוחז בארץ, דוד אוחז בעם, ודוד כנראה מבין בתודעה הפנימית שלו, שכדי לבנות את הממלכה באופן נכון, אסור לו לנטוש את ארון בו... ברית האלוהים. המילים "כי לא דרשנו" בימי שאול, מבטאות את העומק של התודעה של דוד לדרוש את השם. לדרוש את השם בא לידי ביטוי בדרישת ארון ברית השם. עכשיו, יש תקלה. כי מה שקורה זה שהם רוצים לדרוש את הארון כדי שהיא תהיה נוכחות של השם בתוך המדינה שהם בונים, אבל כשהם עושים את התהלוכה הגדולה, אוחז, האיש התמים ואולי הטוב שהולך שם בתוך התהלוכה שנקרא עוזה, הוא רואה שהארון נשמט מהעגלה החדשה, מהבקר, והוא שולח את ידו לשמור על הארון שלא ייפול. ואיחר, כלומר, הקדוש ברוך הוא, ואיחר אף השם בעוזה, ויכהו שם האלוהים על השל, ויאמוד שם עם ארון האלוהים. איזו טרגדיה, כל כך כל כך מזכיר לנו את סיפור מות בני אהרון, נדב ואביהו. מה זה הדבר הזה? למה אלוהים נוקם באיש טוב שרוצה להציל את הארון מנפילה? האיש שולח את ידו כדי שהארון לא יתבזה? כנראה שצריך לעמוד פה על נקודת... עומק בשאלה מי עובד אצל מי. כשאתה שולח יד לארון כדי להציל אותו מנפילה, בעצם אתה אומר, הארון הזה נמצא בידיי, אני מופקד עליו, אני שומר עליו. והמעשה הזה, שהוא כל כך כל כך עדין, הוא מעשה שמבטא כלפי דוד את הטעות הגדולה. אתה מביא אותי בקולות ובקול ריקודים עצומים, אתה בעצם חוטא את אותו חטא כדמונות. שאתה חושב שאני עובד אצלך, אני ארון כמייצג, ארון ברית האלוהים, כאילו אני עובד אצלך. אתה טועה, דוד, אתה טועה בענק. אתה צריך את התהלוכה הזאת לעשות אחרת. מי מחזיק את הארון על פי ספר במדבר, כשאנחנו מדברים, ויהי בנשוא האהרון, אנחנו יודעים שיש רק משפחת הכהונה, משפחת גרשון קהת ומררי, הם אלה שצריכים לפעול בתוך התהלוכה. הזאת, ויש לנו אחריות לבני קהת, אומרים להם, אתם תישאו בכתף, בני גרשון ומררים ממשפחת הלוויים, אתם יכולים לשאת את העגלות, יש היררכיה בנגיעה אל הקודש, ודוד שבר את ההיררכיה, ועוזה שבר את ההיררכיה, וחרון אף השם זה אומר, אתם לא תתפרצו אל הקודש, לא כובשים קודש, לא באים במגפיים של מלך אל הקודש. מתפרקים באים בענווה, באים בצניעות, באים באיזשהו יראה. יש איזושהי תודעה אחרת. המלך לא יכול לשלוט בארון, כי הארון צריך לשלוט במלך. ולכן אנחנו צריכים לנהל את המערכה מחדש. ואם אתם קוראים בעדינות, בעדינות. בספר דברי הימים א', פרק י"ג, שלושה פסוקים, י"א, י"ב, י"ג, אתם קוראים שם, איך דוד קורא לכהנים, לצדוק ולאביתר, ואז גם ללוויים הוא קורא ואומר להם, תשמעו, אני טעיתי. אתם צריכים, אתם הכהנים ואתם הלוויים, אתם צריכים להעלות את ארון השם אלוהי ישראל, כי אני לא עשיתי נכון. פרץ השם בנו כי לא דרשנו כמשפט. אני חצפתי או חיצפתי פנים כלפי הקודש. אני השתלטתי בטעות, באגרסיביות, בבגדי מלוכה, באתי אל הקודש. אל הקודש לא באים כך. אתם תישאו את הארון, וכשאתה ממשיך שם בדברי הימים, אתה רואה את זה במפורש. וישאו בני הלוויים את ארון האלוהים כאשר ציווה משה בכתפיו במוטות עליהם. הבעיה היא הה... הדיסטנס, הבעיה היא איך... התנהיגה של הקודש. וכשאתה שומע את זה כך, תעמידו פסוק מול פסוק. בריקוד הראשון של דוד, לפני ה... כלומר, כשהוא בפעם הראשונה ניסה, אז כתוב שדוד וכל ישראל משחקים לפני השם עם כל כלי הנגינה, רעש גדול, קרנבל גדול, אבל אולי, אולי גם זכיחות גדולה, אולי גבהות לב הייתה שם. ולכן, אחרי מות הוזה, כשדוד מנסה לחשוב, איך אני עושה את זה אחרת, אז אנחנו פתאום שומעים בפסוק ט"ו אצלנו בפרק, דוד וכל בית ישראל מעלים את ארון השם בתרועה ובקול שופר. זה כבר סיפור חדש לגמרי. דוד מחרקר בכל עוז לפני השם, ודוד חגור אפוד בד. וואו, אין פה מלך, יש פה איש פשוט. איש שיודע לרעוד באהבה לפני אלוהיו, איש שמחרקר בכל עוז, והם הולכים צעד אחרי צעד. אתה רואה איך שהם עולים ועולים, הם עולים וכל פעם. עוד עולה ועוד שלמים, הם הולכים בקצב אחר. צעדו נושא ארון השם שישה צעדים, ויזבח שור. ודוד מבין בבת אחת שהשם צריך לשלוט בארץ, והמלך הוא חלק מן הארץ. המלך לא מתנשא על פני הארץ. זה בעצם התיקון הגדול שחווה דוד. בסיפור של מי שולט במי, אבל כל זה... עד כניסתו לירושלים. כשהוא נכנס לירושלים, כולם שמחים, הארון מגיע למקומו, ודוד מחלק לאנשים, לכל אחד חלת לחם ואשפר השישה, וילך כל העם איש לביתו. ואתה מצפה לראות את האפטר פארטי. אתה מצפה לראות איך המלך יחזור עכשיו לביתו, אחרי הרגע הנשגב, שהארון הגיע בשלום, בלי פגע, הגיע לביתו. מה קורה שם? וישוב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד, ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני אמות עבדיו, כי הגלות נגלות אחד הריקים. פתאום אנחנו עוברים לעולמה של מיכל. אתם זוכרים את מיכל? מיכל הגיע לדוד בסיבוב הזה של החיים, בעלבון גדול. מיכל כבר הייתה אצל איש אחר. היא הייתה אצל פלטי בן ליש. היא הייתה במקום שבו היה לה טוב. אנחנו לא יודעים את ה... ברידה מדוד במערכה הראשונה, אבל במערכה השנייה אנחנו יודעים שהיא נלקחה מפלטי, והיא בעצם כשבויה בביתו של דוד במערכה הזאת. היא לא בחרה בזה. וכשדוד מגיע מחרקר בכל עוז לפני השם, היא משקיפה בעד החלון. אתם זוכרים עוד אישה, בהמשך של התנ״ך, שמשקיפה בעד החלון, אנחנו עוד נפגוש אותה. את איזבל ממשפחת אחאב, שרואה את יהוא הנוהג בפראות, ממש בשיגעון ננהג. אנחנו יודעים שזה יהיה סופה של, של איזבל כשהיא משקיפה בעד החלון, אבל כשהיא משקיפה, היא משקיפה כמו מלכה. היא יפה, היא מטופחת, היא משקיפה בבוז אל יהו שר הצבא שמתנסה למלוך. עכשיו תנסו לראות בדיוק, בדיוק, אותו דבר, את מיכל בת שאול נשקפה בעד החלון. היא למעלה. ודוד למטה. היא בת שאול, והוא מפזז בבגדים של אל ממש כלום לפני השם. והיא לא צוחקת. אין דבר כזה, למה צחקה מיכל לדוד? זה טוב בשביל שירים. מיכל לא צוחקת לדוד, מיכל בזה לדוד. מיכל אומרת, ככה לא ימלוך מלך. ככה מתנהג כאחד הריקים. הבוז שלה מתפרץ כלפיו כשהוא בא הביתה. היא מוציאה את המילים האלה, מתיזה את המילים האלה אל מול פניו, והוא לא סותם את פיו. הדיאלוג ביניהם הוא דיאלוג רע, מלא ארס, אומר דוד אל מיכל בפסוק כ"א. אשר בחר בי מאביך, ומכל ביתו לצוות אותי, נגיד, על, על עם השם, על ישראל, ושיחק לי, ושיחקתי לפני השם. ונקלותי עוד מזאת, לא אכפת לי, הייתי שפל בעיניי, ועם המהות אשר אמרת, עמם היא כבדה. אני אתנהג בכבוד עם בני אדם, אני לא אבוז לבני אדם, אני אשפיל את עצמי בעיני השם, ואני אכבד כל אדם, גם את השפחה הנמוכה. ביותר אני אכבד. דוד מלמד את מיכל בחרפה, הוא מלמד אותה פרק בהלכות מלוכה. כשאתה עומד מול מלך מלכי המלכים, אתה אינך מלך. אתה תשפיל עצמך, ואז תוכל לשאת פנים לכל אחד ואחת מהממלכה שלך. דוד כאן ממש מעמיד את עצמו אל מול בית שאול. ומיכל פה מקבלת את העונש הכבד מנשוא. למיכל בת שאול לא יהיה, לא היה לילד עד יום מותה. כל הזמן אנחנו נקרא לה בת שאול. מיכל בוחרת את מלכות שאול, ומתנתקת משושלת בית דוד. דוד ימשיך את מלכותו. מיכל תישאר סגורה ספונה בתוך כלאה, בארמונו של דוד. והמלכות תמשיך ותתפתח, אבל בלי שושלת מרחמה של מיכל.